חולם על הירח, ריקוד מעגל, שלי, שלושה חלקים, פנים לכיוון ההתקדמות, החל ברגל ימין. פתח סקל, פתח לאחור, חילוף בימין, עקב שתיים סגור. ממשיכים, כפיפה לפנים, חזרה בחילוף, חצי פנייה, תימני בימין, כתף שמאל למרכז המעגל. מההתחלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיימנו עם כתף שמאל למרכז המעגל. ממשיכים, הצידה לאחור, חילוף בשמאל, פתיחה, פתיחה, תימני בימין. כפיפה בשמאל, חזרה בחילוף לאחור, פתיחה, סיבוב לצד שמאל בארבעה צעדים, סיום לכיוון ההתקדמות. שוב, את כל הקטע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פה סיימנו חלק ראשון. חלק שני, החל ברגל ימין. דרוך, עקב, שב, דרוך, עקב, שב, דרוך, ענף, 1 ו-2. שתי תמיכות של קרית שמאל. יחד איתי, 4 ו-1. 2, 3, 4, שף, ענף, 1 ו-2. אנחנו עם כתף ימין למרכז המעגל, ממשיכים. כפיפה לאחור, חילוף בשמאל, וכאן עושים פנייה שמאלה בארבעה צעדים. ימין, 2, 3, 4, לעשות את החלק פעם נוספת. נעשה את החלק הזה ברצף פעמיים. 4 ו, דרוך עקב, דרוך עקב, שף, ענף, 1 ו-2, כפוף. חזרה בשמאל, פתיחה, שתיים, וחוזר שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מסיימים פנים אל מרכז המעגל עם קטע מעבר קצר, ימין, סגור, שמאל, סגור. חלק שלישי ואחרון, שהוא למעשה הפזמון, החל ברגל ימין. סקל, נטר, נטר לאחור ולפנים. משקל, משקל, עקב, דרוך, סגור. פנייה ימינה. ימין, 2, 3, 4. שמאל, 2, 3, 4. מסיימים עם פנים למרכז המעגל. עד לפה מתחילת הקטע. 4 ו. ימין, נטר, נטר לאחור ולפנים. משקל, משקל, עקב, 2, סגור. חצי, 2, 3, 4. פנייה, 2. 3, 4. ממשיכים. כפיפה, חילוף לצד שמאל. כפיפה, חילוף לימין. חצי פנייה, ימין, 2, סגור. סיום הקטע הזה, ימין, סגור, שמאל, סגור. אז בואו ניקח את הקטע הזה מההתחלה. מתחילת הקטע, 4 ו. ימין, נטר, נטר לאחור ולפנים. משקל, משקל, עקב, 2, סגור. חצי, פנייה, 1, 2, 3. פנייה, שמאלה, 1, 2, 3. משקל, חילוף לשמאל. משקל, חילוף לימין. פנייה, ימין, הימין, 2, סגור. 1 ו-2. אותו דבר, אנחנו חוזרים על הקטע, פנים החוצה, החל ברגל ימין. ימין, נטר, נטר, 1, 2, 3. משקל, משקל, עקב, 2, סגור. חצי, פנייה, צ'צ'ה. חצי, פנייה, חילוף. משקל, חילוף לשמאל. משקל, חילוף לימין. פנייה, ימינה, ימין, 2, סגור. 1, 2. למעשה, סיימנו את הקטע הראשון, את הסט הראשון של שלושת החלקים. בסיום שלושת החלקים יש לנו קטע מעבר, ואז תחילת הסט השני. קטע מעבר. שב, ימין, ימין לאחור ולפנים. משקל, משקל, מעט חלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, וכל הריקוד. חשוב, בסיום הריקוד יש לנו 8 ספירות במקום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לך מול הרי שעות רוצה להיות כוכבת לגנוב את ההצגה להיות תמיד בכותרות את
שלך כמו